Oh, time to go towards the land then. It's go time. Oh yeah, and of course. Whoa, there's like some ice just or something right there. Had to like literally keep. Which one the cabin number? נשלח לך תמונות? בוא נשלח את התמונות, אז תוכל להעלות אותן. איזה תמונות? מה שאני צילמתי. טוב, אני שלחתי לך את מה שצילמתי. טוב. לא צילמתי הרבה.
זה לא אביטל. זה אורי. אורי. יכול להיות שזה באמת ראית. יש לי אחד יותר יפה. את זה את ראית. את זה לא ראית. לא, זה לא ראיתי. היא באמת מהשני. כשניסיתי לבוא לפה היה לפני 4 שנים, לא, עם המשפחה. שכרנו Airbnb ונסענו, הייתה תאונה שחסמה את ה-50 למשך 12 שעות, היינו תקועים בפקק, 12 שעות בפקק גובל. זה כמו לצאת בבוקר ובערב, ובאחרי 12 שעות החלטנו, התקדמנו, שישה מה, החלטנו להסתובב. הפסדנו את הכסף ועשינו סקי. אפליקציה, נתחבר, נראה אם אתה יכול. רגע, תצלם. טוב, תצלם. שם משמאל זה סקווה, ממולנו זה נורת, נורת, נורסטאר. שם אני אצלם. לא רואים את האתרים. הוא מחרי הארץ. מסקווה לא רואים את האגם. יפה פה, לא? הוא יפה האתר. עכשיו תסתכל על האגם הזה, ההיקף שלו בגודל של הכנרת. העומק שלו הוא פי 10 יותר עמוק, הכי נמוך זה, הכי עמוק פה זה 300 מטר. זאת אומרת, רק באגם הזה יש להם בערך פי 10 יותר מים ממה שיש לנו בכנרת. טוב. והם מתבחנים על מים. לא, כי בקליפורניה באופן כללי חסרים מים. לוס אנג'לס זה במדבר הזה. כן, אבל מה זה קליפורניה חסרים? אם זה יותר גדול מהכנרת פי 10, אז זה מספק, יכול לספק פי 10 מים, אלא אם כן הרמת מליחות היא בעת. אני חושב שאתה לא מעריך נכון את העלויות של הובלת המים. יש להם מופיע. המרחק מפה ללוס אנג'לס זה לא כמו מרחק מהכנרת לאן ש... מהכנרת הריפור לא שואבים מים. אתה יודע, שנוסע על החמש, יש להם מוביל ארצי. אתה יודע, אתה ראית אותו פעם? כן, ראיתי אותו, כן. בדיוק, יש להם מוביל מים. אבל הוא לא מוביל מפה. הוא מופיע במקומות הרבה יותר קרובים. אתה רואה איזה יובל? אני עצרתי. כן. זה יפה, לא? תוריד רגע. מה? את האפליקציה, זה בשנייה. טוב. אני לא רואית. בסדר. איך קוראים לה? מה אפליקה? רגע, יש לי בקושי... פה 3G. זה בסדר. טלפון של 5G. טוב. מה יהיה? לא יודע. זה הרגלה, הדבר הזה. קנוט קונקט, הנה. איך אתה אומר? מה פריקה? כן. אתה
סיורים, כן. אוקיי. אני לא מוצא את זה. באמת? ככה. יש הרבה. כן, זה מה שכתבתי. אבל אול טרייל. לא, לא אול טרייל, זה יש לי גם אול טרייל. GPS, סקי. אין פה אף אחד שהוא מפריקה. סקי נהרגל. אז אולי אין להם אותו, הנה, אפיק זה בשביל האתר הזה דרך אגב. כן. אבל אולי יש להם, אולי אין להם את האפליקציה לאייפון. יכול להיות. זה בהחלט אפשרי. מה זה זה? בוא זה מפריקה, הנה. גלת. גלת. אחרי זה נחבר אותך אליי, ותעשה את זה עם הבנים, כשאתה נוסע באיטליה, אז אתם כל אחד רואים.